השראת שירי המב"ם של אלן גינסברג, נקראתם פצצה. פצצה? פצצה? הם פצצה! הם פצצה! בומבה! בומבה! בלי! בומבה! בהם! בומבה! מי פצצה? מי פוצצה? ומי הפצצה? מי בפצצה? מי רצה פצצה? מי שנפצה רצה? מי שנפצה פוצצה? מי בפצצה? מי פצצה? מי שפצצה פיצה? מי נרצה? מי פצצה? מי שפצצה מיצה? מי שפצצה ריצה? מי בבומבה? מי בבומבה? מי בא? מי בא? מי הבא? מי בבואה? מי בבא? מי בא? בא? מי באובה? מי באובה באבו אבו אבאובה? מי רע? מי רע בבואה? מי בבואה? מי בא? מי בובה? מי באו? מי הוא? מי בום? הם בום! הם רצו! הם פצו! הם רצו ורצו! הם רצו! הם ירצו! הם ירצו וירצו! הם רצו פצצה! הם ירצו פצצה! הם פצצה! אנחנו נמצא! אנחנו נפצע! מי פצצה? הפצצה היא הם! מי פצצה? הפצצה היא הם! אנחנו נפמפם! אנחנו נבמבם! נבמבם בם! נבמבמם! נבמבם בם דם! אנחנו נבמבם! אנחנו בהם! אנחנו ההם! אנחנו הם! אנחנו הם! אנחנו אנחנו! אנחנו אנחנו! הם הם! אנחנו אנחנו! הם בום! מי רצה? מי בום? מי פצצה? אנחנו פצצה. אנחנו בום. מום. טמטום. כלום.